שמי שי גרוס, הייתי בתור ילד בן 6, הייתי חטוף במבצע אנטבה. נסענו לטיול, למשפחה. הייתה נחיתת ביניים באתונה, עלו מחבלים. הסתכלתי להורים שלי בעיניים, וראיתי את הפחד שלהם, ואז אמא שלי לקחה אותי, והכניסה אותי מתחת לכיסא וכיסתה אותי בחצאית שלה. אני זוכר שהרגשתי באותו רגע פחד משתק. התחילו היריות במוצאי שבת, ההורים שלי, אבא ואמא לקחו אותי, רצו איתי לחדר, חיסו אותי במזרונים כדי שאני לא אראה את הרגעים האחרונים. אני רואה את אבא שלי, שואל את אמא שלי, כמה זמן לוקח להרוג 100 ישראלים? ואז אבא שלי פותח את הדלת ככה בעדינות, וחייל שלנו כיוון עליו את הנשק, ואבא שלי צועק לו, ישראל, ישראל, וזה מה שהציל אותנו ברגע האחרון. יצא לי להשתתף במבצע אנטבה, כשוטר אוגנדי או חייל אוגנדי. ירה שני כדורים. לצערי הרב גרם לשיתוק בכל הגוף. משפחת גרוס באו לבקר אותי בבית קולים שהייתי מאושפז. בין היתר הם באו לבקר עם הילד קטן, ששמו שי. עם הבא הסבירו לי שהוא נתן לנו חיים חדשים, ואחרי הרבה שנים, באמת, שיותר בגרתי, אז נוצר קשר מאוד מיוחד ביני ובן סורין. הכרתי אותו, נפגשנו, יוצאנו הרבה פעמים לבלות. יצא לי להתארח אצלו בבית במספר הזדמנויות. וככה הקשר בינינו התהדק. אמרתי לגילת שנבוא ביחד לראות את שלווה. הגענו ביחד לשלווה. ופגשנו קודם כל את קלמן, את מלכי, את יוסי ואת אבי. ופשוט עשו לנו סיור במקום המדהים הזה, ונקשרנו גם ליוסי וגם למקום. איזה דברים מדהימים הם עושים פה עם כל הילדים. לראות את החיוך שלהם פה, זה פשוט מקום שנותן חיים חדשים לילדים. כל מי שמגיע לפה מוקסם מהמקום הזה. מגלה פה מין... אפשר לקרוא לזה פינת אלוהים קטנה. אין בן אדם שבא לפה והמקום הזה לא נכנס לו ללב. אנשים נפלאים שעושים פה פעילות מקסימה, פעילות נהדרת. ובאמת קשה לא להידבק לזה. אני חושב שיש פה צורך של הנשמה. זה נותן המון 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 סיפוק. יוסי פגשתי לפני 3 שנים מהר, וכבר אז הוא נכנס לי ללב, ולא נראה לי שהוא יצא מהלב להרבה שנים, ונהיינו כמו אחים. מה שי עוזר לך הרבה הרבה? חיים. כן, מה? חיים. שי עוזר לי להגשים חלומות. אני בעיקר עם יוסי, נפגש איתו על בסיס שבועי, מבלים ביחד, מבקשים לו את החלומות, כל מה שהוא מבקש אני משתדל להגשים לו. עשינו טיסה בשמי הארץ, הפלגה ביאכטה, הוא בא לי הביתה, אנחנו עושים על האש, שותים וויסקי, מטיילים ביחד, טיולי ג'יפים עם סורין, עם עוד חברים, ספא, הוא אוהב את כל הדברים שכולנו אוהבים, ואני מרגיש שאני יותר מקבל מה שנותן. בהזדמנות הראשונה שהייתי, יצא לי להכיר את יוסי, שהוא דמות נפלאה בפני עצמה. וללמד אותי מה זה מוגבלויות ומה זה להתמודד עם קשיים,
חשבתי שאין הרבה אנשים שיכולים לעשות את זה. עד שהכרת את יוסי. הייתי במולדת 90 של שמעון פרס. יש לי איתו קשר מאוד מיוחד של הרבה שנים. I'm so glad that you have selected Shai as a symbol of a young man, and I'm sure he did it with a full heart, with a sense of mission. So thank you for selecting him. And Shai, thank you for what you're doing. But may I also say that Shalva itself is a most unusual situation. They are handling one of the most complicated issues of youngsters, of elders, of Arabs, of Jews, who are suffering from incapabilities, and life is tough for them. They are alone, and they shouldn't be alone. Shalva created a very impressive center to take care of them. They feel like newborn people, like Shai is a newborn people. I was a child with certain disabilities that have affected me until today, and because I have parents who have helped me. פה שלווה זה כמו ההורים של הילדים וההורים השניים שלהם. מקום שנותן חיים חדשים לילדים, למשפחות. אני חושב שאין כזה מקום, לא בארץ ולא בעולם, שעושה את הכל בחיוך. תגיד לו שאני מרגיש שיש לי שני אחים ויש לי עוד אח אחד שקוראים לו יוסי. שאתה ממש כמו אח, אח שלו. כן. כמו. כמו.